אהלן. אפשר לנסוע לים? מצב להבין, אני לא מעבירה אף אחד. החוף סגור. אין מצב. שום סיכוי. משחקים מחפואים עם החמאס והג'יהאד. הייתי מעבירה אותך אם הייתי יכולה, לא... יש חשש לירי, אתה לא מוכן. לא, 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 בטח. שמרו על עצמכם. ביי, ביי. הם מסתכלים מרחוק, ואנחנו ממציאים דרכים לברוח. מאיפה אתם באים? עוקפים את כל המחסומים, אה? לא, היציאה מהכיבוש חסומה. הוא עצבני נורא, הוא לחוץ. היום יום קפה בעוטף, אין יוצא ואין בא. מסביב, הכי סגור כרגע, בסדר? מה זאת אומרת, איך אני נוסע? לא מטפלים באיום, וכל פעם נותנים איזשהו פתרון שהוא באמת, הוא לא פותר את הבעיה, הוא רק דוחה אותה. אבל האדמה והפרנסה כאן הן הדרך להתקיים. עכשיו אנחנו נוסעים לחממה. לחממה? חממה ששתנו בעגבניות לפני שבועיים. כן. שיהיה לנו מה לאכול במדינה בראש השנה. זה הגדר של היישוב, הגדר חיצונית שלנו. אנחנו תכף נראה את עזה, יותר נכון את חאן יונס. אז בדרכים, והפעם בדרכים לא דרכים. יאללה, תשמרו על עצמכם. נסיעה טובה, נסיעה טובה. ים סופח, פתאום המקום הזה שהוא בדרך כלל אין פה כלום. הפך להיות ערני, כן, יש פה תנועה. אקשן. אני חושבת שאני מרחבן את התנועה, אבל היא לא עוד אחד. חבר'ה, מה קורה? מה? לאן אתה נוסע, אדוני? אהלן. לקיבוץ? כן. למה מכאן? למה? חסמו את כל הכניסות. חסמו. אתה מערוץ הספורט. אני מערוץ הספורט. מאיפה אתה? אני מזיקים מהקיבוץ. החממות בזיקים לא ידעו ימים צפופים מאלה. הכבישים המובילים לקיבוץ סגורים, אבל לא השבילים. אפילו שיעורי הנהיגה מסתתרים כאן מהחמאס. הנה, זיקים זה שם, ימינה, אתם רואים את השלט הפרוביזורי הזה כאן, ואם אתם רוצים את היציאה, הכל הפוך כאן, כן? אז היציאה עכשיו כאן, הנה, היציאה החוצה. הכל כאן מתנהל מאחורי הקלעים, כולם מתגנבים הביתה. זה נהיה מקום מרכזי. שטח מלחמה אני אמרה, כן. ספר לי קצת על הסיטואציה עכשיו, מה קורה כאן. מה אפשר להגיד? כן. מפחיד, אבל... מושבים וקיבוצים באזור מלוטקים, למשל זיקים, יד מרדכי וגם נתיב העשרה. מה שלומכם? יאללה, ברוך השם. קודם כל אוכלים, זה כבר טוב. כן, אוכלים מה שיש. מה שיש. תגיד, נתיב העשרה זה שם. טוב, אנחנו בדרך לנתיב העשרה, כביש 4 שהוא דרך המלך. אסור, אי אפשר לעבור, יש שם את המחסומים. הדרך היחידה להגיע הביתה היא הנה, אתם רואים, הדרכים הצדדיות כאן. שנוסעות בכל מיני דרכים עוקפות, אנחנו נגיע לנתיב העשרה, לא רחוק מכאן, דרך השדות והטבע, חבל לזמן, יפה פה. בית חנון זה פה, נכון? הנה, רתך, מעל החומה. זה ירידה לשטחים החקלאיים. ברגע שאני יוצא מפה, אני פוגש את העמדה המפורסמת. כן, סגור. סגור. ואי אפשר לנסוע לכאן ואי אפשר לנסוע לכיוון ההוא. נכון. כי אתה פשוט מסתכן אם אתה עושה את זה. זהירות, זהירות, בטיחות. בית חנון הוא נתיב העשרה. מרחק לא מרחק. אחד משקיף כאן על השני, וזו בדיוק מהות הסכנה. עכשיו, זה... זה שלנו. זה שלנו. זה שלנו. וזאת החומה החיצונית. זאת החומה, זה הקו הגבול שלנו. זאת העמדה שהורידו לפני חודשיים, הקימו מחדש. הם הקימו את המגדל בצורה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר חזקה. מאוד בולט. הוסיפו דגלים. זה סוג של אמירה. בדיוק. והם מייצרים אתכם מהעמדה הזאת, זה סוג של שיח, נכון? זה סוג של שיח. כמו שרואים, אז אפשר לראות שיש שם איזשהו פלקט שהם שמו בשביל לקומם. הם ראו שזו נקודה שהיא נקודה כואבת בנתיב העשרה. רשום שם חבל ימית. זה איפה שהיינו. כן. חץ, נתיב העשרה, זה איפה שאנחנו עכשיו. חץ, בקרוב בפלסטין. כן. חץ, נשמיד את העם הכובש. בואו. לא צריך פה יותר מדי להסתובב, בואו. יש פה משקים שלא יכולים לא לעשות קטיף, לא שתילות, לא חיתויים. כן. קבלנים מבחוץ לא יכולים להיכנס. יש בעיה מעבר לזה, יש לי שם מספר פועלים שנמצאים בשטח הכלוא. אוקיי. והם שם נמצאים עד שתתאפשר התנועה. מחסום ארז הסמוך חסום למעבר. בנתיב העשרה מקבלים את קריאות המצוקה מהשכנים. זו כנראה הסיבה לנצירת הירי, אומרים לנו התושבים המנוסים.
תגיד, הם רוצים לבוא לעבוד פה, נכון? ללא ספק. נו. הגורם המשפיע היום שהם עדיין לא יורים, כן. זה המניע הכלכלי. זה העניין של תן וכך. כן. נכון להיום, אישר שר הביטחון 2,000 ויזות נוספות של כניסה לעבודה לישראל. נרשמו 150 אלף עובדים בעזה כדי לצאת לישראל. כן. אני אישית קיבלתי מכל העובדים שעבדו אצלי לפני 20 שנים, כן. קיבלתי את כל התעודות זהות שלהם כדי להגיש עבורם אישורי כניסה. באמת? הם שולחים לך תעודת זהות? הם רוצים להיכנס לעבוד, בקיצור. הם רוצים לעבוד. כן. בסוף השאלה היא צריכה להיות פשוטה. האם זה פותר את האיום של מחר בבוקר? אוקיי. והתשובה היא לא. אנחנו בדרך דרומה, הרחק הרחק, היישובים בדרום מזרח העוטף, מועצה אזורית אשכול, ממש נצורים. הנסיעה לשם לא אפשרית בכבישים הקיימים, רק מעקפים דרך השדות מאפשרים להגיע. מושב דקל, באמת קצה העולם שמאלה. זה בסוף כאן מעבר רפיח לא רחוק, משהו כמו 70 משפחות חיים כאן. בוא נראה מה קורה בדקל, אי שם בדרום. כמה אנחנו רחוקים עכשיו מהגבול? אז דקל ממוקמת ממש 5-5. 5 קילומטר ממצרים, 5 קילומטר מרצועת עזה. אחי סידבון לוקח אותנו לסיבוב באזור. חקלאי ואחראי ביטחון, מושב דקל. זה בעצם הדרך לשטחים שלי, לחממות. יש נקודות שאנחנו חשופים לחמאס, יותר נכון עכשיו זה הג'יהאד. כן. אתה יודע להבדיל אם זה אתה חשוף לחמאס או לג'יהאד? לפי הפרסומים, לפי הפרסומים. אוקיי. איי, איי, איי. יפה, תודה רבה. תוסיק פה, רגל פה. כן. מה, יש לכם תנוחות גם במקום. לירה קרה. לירה קרה. ו? ומפה בעצם אתה רואה את כל הרצועה. כן. חאן יונס? חאן יונס פה. כן. אתה רואה את המגדל שם? כן. אוקיי. המגדל שם, האנטנה הזאת, טיפה ימין יש מגדל יותר נמוך. כן. זה ממש המקום חטיפה של גלעד שליט. זה משולש הגבולות. כן, נכון, כן. מצרים, עזה. כל הקו הזה, כל האנטנות שאתה רואה, כן. זה קו הגבול, אוקיי. עם מצרים. מצרים? מצרים, מצרים. רצועה. רצפת עזה. 5 קילומטר, 5 קילומטר. אתם מסודרים טוב באמצע. ועכשיו למה שבאמת חשוב כאן לאנשים, החקלאות והפרנסה. שיא הטכנולוגיה, עיריית פלסטיק ושמש. פורר, בוא תלמד איך עושים חקלאות. אבל מגדלים פה משהו? כן, כן. כי ראיתי 1,000 חממות בדרך ריקות. יש הרבה חקלאים שכבר לא מגדלים. יש הרבה חממות ריקות. ואני עוד מתעקש... אתה אחרון החקלאים של דקל? פחות או יותר. אפשר להגיד, כן. המטוסים באוויר כל הזמן. טוב, אז אנחנו צריכים להתרגל לרעש של המטוסים באוויר. כן, הם פה. ואלה חממות. זה אחת מהחממות שלנו. כן. פה אנחנו שתלנו עגבניות לפני שבועיים. הדבר הכי מסובך זה להיכנס לחממה. נשבע לך. עכשיו זה נקרא רגוע. בסך הכל אנחנו שומעים קצת מטוסים, יש כמה צירים סגורים, עוד לא שמעת צבע אדום אחד, עוד לא נשכבת פה על הרצפה, עוד לא שמעת את הבום ורצת לראות מה קרה למי, אם בכלל. והיו לכם כאלה? המשפחה שלי בבית. כן. בימים של הסלמה הם לא פה. ואני לא יכול ללכת. זה צריך טיפול. נכון. יש משהו מדהים בלקחת צמח בגיל כלום, בגיל שבועיים. וואי, כן. ואת הפרחים הקטנים האלה שאתם עוד לא רואים, יעביקו הדבורים של יד מרדכי, זה לעשות כאילו ממש נפלאות הבריאה. ובסוף לחתוך את אותם עגבניות, לשים אותם בסל, לשלוח אותם לשווקים ולקבל תגובות מהחברים בתל אביב איזה עגבניות טעימות ואיזה עגבניות תוכלו. כמה זמן יש בעגבניות? בדרך כלל תוך חודש וחצי. אחי, כן זה שמו, מגדל עגבניות, משווק ככל הארץ, עובד 24/7, וזה ממש לא מספיק. אני רוצה להיות חקלאי היום. כן. אני עכשיו, קח את העסק שלי, מתנה, אל תשלם לי, רק סגור לי את החובות שפתח לי. כן. קח תעבוד. יש לך חובות גדולים? עוד פעם, הכל בחיים כן. זה יחסית. יש לי חובות שלא הייתי רוצה שיהיו לי, כן. כן. יש לי התחייבויות כן. שלא הייתי רוצה שיהיו לי. אתה מודאג? בתקופה האחרונה מאוד, כי משהו באוויר השתנה. והבנקים נהיו בונקרים, לא בנקים. כן. וקשה, קשה, קשה, קשה. נאלצנו למחזר את המשכנתאות שלנו. מה אתה אומר? בשביל להתחיל את העונה. כן. וגם את זה, אתה מרגיש שעושים לך טובה שעושים. אני שם את החיים שלי. כן. בשביל לייצר סחורה.
והם עושים לי טובה שהם מסכימים. אתה רואה, באנו לצלם יום של חסימות, אבל אין הבעיות האמיתיות, בחד רבה. ברור, ברור. זה הבעיה. עזוב חסימות, עזוב דרכים סגורות, עזוב את הכל, בחד, תן לחיות כמו בן אדם. תן ליהנות מהחיים, וזה קל. תפסיקו לקבל החלטות לא מושכלות. זה הכל. וואי, וואי. וזה טעם יש לו? כבישים חסומים או לא חסומים, העגבניות חבל על הזמן. זה כן. וזה נכון. את העבודה שלנו, אנחנו יודעים לעשות. אם אתם רוצים להגיע ולאכול עגבניות, זה קצת קשה בדרך, אבל שווה. אבל יש משהו באזור הזה שמנתק אותך מהחיים, גם מהצרות. כאילו, גם אנחנו עם עבודה הולכים לבלות. כן, סוג של בילוי, כן. אתה בא לשתות איתנו בירה או שעשו לך? הבירה, כאן מבשלים אותה, וכאן גם חוגגים אותה. הולכים לבלות, גם, לבלות. מה יש פה? נבשלת בירה. וואלה. וואלה. וואי וואי. היא נוצצת והכל. אתמול היה אמור להיות פה, הייתה אמורה להיות פה ביקורת של משרד הבריאות, הביקורת השנתית. כן. אז צחצחנו מרק, נעשינו פסח באוגוסט. לא בא. הכבישים היו סגורים. היו סגורים. הרווחתם. בסוף אומרים כאן, הכל ייפתח. אולי אפילו הלב של מקבלי ההחלטות. כאן, בגלל שאנחנו נמצאים במדבר, אנחנו מקפיאים את הכוסות, הבירה מתחממת במהירות. אנחנו פה בתנאים קיצוניים, אנחנו משתמשים בפתרונות קיצוניים. כי האופטימיות זה הפטנט הכי טוב של הדרום כדי לשרוד. פה בעץ יש מזג האוויר. כמו שמזג האוויר צריך להיות. חבר'ה, החיים שלנו נראים יותר טוב עכשיו. חיים. ושיבטחו את הכבישים. לגמרי. לפתוח את הכבישים ומיד. בואו, יאללה, בצור, שב.